בשעה 5:20 בבוקר נורה מהכיוון ההוא בשכונת בוצ'ה בערך 20 קילומטר מכאן טיל. ככל הנראה נפגע על ידי ההגנה האווירית האינטנסיבית שנסה להגן על השמיים של קייב, וכל חלקו, החומר נפץ שלו נפל על הבניין כאן. שני הרוגים, שלושה פצועים קשה או אנוש, ועוד 20 פצועים אחרים במצב שונה, במצבים שונים. ובחורות קורא לב של אלה שהגיעו, ראו את המצב של הבית שלהם, עולמם מטרף ברגע, ומנסים להוציא, מנסים מי שמוציא חליפה, מי שמוציא איזה כלי מטרף, כל אחד מנסה להוציא, להציל משהו מהרצות שלהם. בשעה 11 בערך, עוד פגיעה, בשכונת גודיבקה, טיל פגע בחשמלית ופונית, ריסק אותה בחלוטין, הרוג אחד, ושישה פצועים. השמות האלה כאן מאחוריי גרים ומוכיחים כמה הרוסים מקפידים על ההבטחה שלהם לא לפגוע באוכלוסייה אזרחית ובאזורים מוכרזים. זיו קורן, אריק ברבור ורוני ברמן, משכונת אבלון בקייב.